כשהייתי בערך בן 15, אז נסעתי עם ההורים שלי ואחי הקטן לארצות הברית, וחיינו שם שנה. אני חושב שזאת הייתה שנה מאוד חשובה בהתפתחות שלי. בדיעבד, פגשתי שם את מי שהפך להיות השותף שלי לעסק. כמובן שזה קרה אחרי שנים, וכשהייתי ילד לא, לא יכול לדמיין שזה מה שיקרה, אבל כן, הזרע נזרע שם. וגם החברים שהכרתי שם, הם, הם הפכו להיות החברים הכי קרובים שלי. עד היום, אנחנו חבורה מאוד מגובשת, אפילו שעברו יותר מ-30 שנה. מבחינת האישיות שלי, זו, גם הייתה, זו, זו הייתה הזדמנות להיות מישהו אחר פתאום, בארץ אחרת. אף אחד לא מכיר אותי, אני יכול להשתחרר. גידלתי שיער, הוא עוד גדל, לא, לא השקעתי בלימודים, לא התנדבתי לכלום, כי אני תמיד בארץ, גם כילד וגם עכשיו, אני תמיד מתנדב, משתדל להיות מעורב איפה שאני הולך. כשהייתי צעיר זה היה מועצת תלמידים וכאלה, והיום זה גם ועד הורים, איפה שאני יכול. ושם פתאום קצת עשיתי שטויות עם החבר'ה. לא משהו, כמובן, באופן יחסי, זה לא, לא נהייתי פתאום איזה פרוע, אבל יחסית לעצמי הרציני שאני, אז זה, זה בהחלט שחרר משהו. אני לא יודע בדיוק אם זה משפיע עד היום על מי שאני, כי כשחזרנו לארץ חזרתי להיות המבוגר האחראי. אבל יכול להיות שזה בנה בתוכי איזושהי נקודת ייחוס פנימית. אני לא יודע להגיד, אבל אני כן מרגיש שזו כנראה התקופה... כנראה התקופה הכי משמעותית שאני זוכר, אה, אולי כי הייתה לי חוויה באמת חד פעמית של להיות ב בשוליים של חברה, ולא בתפקיד של אה, מוביל שבמרכז. אני לא בטוחה שאני יודעת להגיד בדיוק. אולי האירוע הכי משמעותי אה, בחיים שלי שמשפיע עליי עד היום, היה שחליתי כשהיינו בחו"ל. בן המכור שלי היה אז בן שנה, וזה היה נורא. <אח> הייתי צריכה להיות שם עם תינוק קטן בבית, ו ואני צריכה להתמודד עם כל הטיפולים. זה הפך אותי לחרדתית. עד היום אני כל הזמן מפחדת לחלות. כל דבר קטן שקורה לי בגוף ישר מכניס אותי לחץ. מצד אחד אני רוצה להיבדק על כל דבר, ומצד שני מפחדת ממה שאולי יגלו. גם לפני המחלה היו לי קצת חרדות, אבל לא בעוצמות האלה. נדמה לי שזה היה כשהייתי בכיתה ד'. לא הכנתי שיעורים. והמורה השפילה אותי מול כל הכיתה. היא הורידה אותי לכיתה ג' לשיעור שלם, וזה השפיע עליי ממש קשה. מה שאני עשיתי... בתגובה לזה, זה לפתח איזשהו מנגנון כזה של הגנה ולעשות כאילו לא אכפת לי. ועד היום אני ככה, עד היום יש לי את הדבר הזה, אני מרגיש שאני לא מספיק טוב, אבל אני מתנהג כאילו שזה לא משנה לי, וכאילו אני זורם עם זה.